ها أزين و هشماي و آريت امرفي يا عاغوف كما مطار لكحي تزال كطال امرتي كي علي ذيشي بخير فيفيم علي عسف كي شيم أدوناي إقرا هفو غودل للوهينو هاتسوغ تاميم بعلو كي خلد غخاف مشبات

זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך בהנחל עליון גויים בהפרידו בני אדם יצב גבולות עמים למספר בני ישראל כי חלק אדוני עמו יעקב חבל נחלתו, ימצאהו בארץ מדבר, ובתוהו ילל ישימון, יסובבן הוא, יבוננהו, יצרן הוא, כאישון עינו, כנשר יעיר קינו, על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו, יקחהו, יישאהו על עברתו. אדוני בדד ינחנו ואין עמו אל נכר. ירכיבהו על במותי ארץ ויאכל תנובו צבי וינקהו דבש מסלע ושמן מחל משצור, חמאת בקר וחלב צאן עם חלב קרים

לשבים, לא אלוה, אלוהים, לא ידעום, חדשים, מקרוב באו, לא סערום, אבותיכם, צור ילדיך, תשי, ותשכח אל מחולליך. וירא אדוני וינאץ מכעס בניו ובנותיו, ויאמר אסתירה פניי מהם, אראה מה אחריתם, כי דור תהפוכות <עש> המה, בנים לא אמונה בם, הם קנאוני ולא אל, כי עשוני בהבליהם, ואני אקניעם בלועם, ברוי נבל אכעיסם, כי אש קבחה <עש> ואפי. ותיקד עד שאול תחתית, ותאכל ארץ סביבו לה, ותלהט מוסדי הרים, אספה עליהם מוראות, חיצי אכל לבם, מזרע עב, ולחום מרשף וכתב מרירי, ושן בהמות אשלח בם, עם חמת זוחה לעפר, מחוץ תשקל חרב ומחדרים אמה. גם בחור, גם בתולה, יונק עם איש שיבה, אמרתי אפיהם, אשביתה מאנוש זכרם, לולא כעס אויב ארור, פן ינקרו צרמו, פן יאמרו, יבינו רמה, ולא אדוני, פעל כל זאת כי קירוי. עובד עצות המה, ואין בהם תבונה. לו חכמו ישכילו זאת, יבינו לאחריתם, איך ירדוף אחד אלף, ושניים יניסו רבבה, אם לא, כי צורם מחרם, ואדוני הסגירם. כי לא חצורנו צורם ואויבינו פלילים, כי מגפן סדום גפנם ומשדמות עמורה ענב אמו, עיני וראש אשקלות מרורות לעמו, חמת תנינים ינם וראש פתנים אכזר, הלא הוא כמוס עמדי, חתום באוצרותי, לי נקם ושילם لعت تموت رغلام كي قروف يوم إذام في حش ذوت لامو كي يذين أدناي عمو وعلى عفذا يتنحام كي يغأك. كي آزلت يد وإفس إفس وعزو عزوف ואמר אלוהמו צור חסה יובו אשר חלב זבחמו יאכלו ישתו ין נסיכם יקומו ויעזרוכם יהי עליכם סתרה ראו עתה כי אני אני הוא ואין אלוהים עמדי, אני אמית ואחיה, מחצתי, ואני ארפא, ואין מיידי מציל. כי אסא אל שמיים ידי, ואמרתי, חי אנוכי לעולם, אם שנותי, ברק חרבי. ותוחז במשפט ידי אשיב נקם לצרי ולמסנאי אשלם أشكي حتساي مدّام الدم وحربي تخال بسار مدّام حلال وشفيا مغوش برعوت أويف هرنين وغويم عمو كي ذم وذا بقوم ونقام يشيف لتصرف وخيبر أدمثو عمو

שימו לבבכם לכל הדברים אשר אנוכי מעיד בכם היום אשר תצבום את בניכם לשמור לעשות את כל דברי התורה הזאת כי לא דבר רק הוא מכם כי הוא חייכם ובדבר הזה תאריכו ימים על האדמה אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. וידבר אדוני אל משה בעצם היום הזה לאמור עלי אל העברים הזה הרנבו אשר בארץ מואב אשר על פני ירחו וראה את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל לאחוזה ומות בהר

אשר מעלתם בי בתוך בני ישראל, בממריבת קדש מדברצין, על אשר לא קידשתם אותי בתוך בני ישראל, כי מנגד תראה את הארץ, ושמה לא תבוא אל הארץ, אשר אני נותן לבני ישראל.